שלום וברכה לכולם. לצערנו כולם רואים שהמצב לא פשוט. כללי, צרות ודברים לא פשוטים קורים בעולם. כולם שואלים מה לעשות, מה לעשות, זה כזה, זה באוויר, כולם רוצים לשמוע מה לעשות. מתקרבים לימי הרחמים והסליחות. ימים שאפשר לשנות עולמות. שעדיין לא נגזר מה יהיה שנה הבאה. בשמיים כביכול עדיין עוד לא נגזר מה יקרה אחרי יום כיפור. עוד לא נגזר. בידיים שלנו לשנות את זה. וידוע שבלעם הרשע רצה לקלל את עם ישראל. ניסה לקלל, יצא מברך. אבל בלק אומר לו, מה עושים? אני רוצה לגמור עם הנושא של עם ישראל. אומר לו בלעם משפט, אלוקים של אלה שונא זימה. מגלה לו סוד. תשמע, כללות לא הולך, אבל אני אגלה לך איך נשכנע את בורא עולם כבר לסדר את העניינים. הוא שונא זימה, תארגן שיש שם בעיות של זנות, של ניוף, הכל יסתדר. וכך היה, והתחיל מגפה השם ירחם. ופה אנחנו לומדים שבלעם ידע את הסוד הזה, אנחנו לומדים איך עוצרים את הדברים הרעים, איך עוצרים את המגפות, איך עוצרים את הצרות. אלוקים של אלה שונא זימה. אז הארגון הקדוש בחגבי הסלע, בנשיאות הצדיק הגדול, יצאו במבצע שנקרא קדושים תהיו, שזה בדיוק מתאים לתקופה ובדיוק מתאים לכל המצב, וגם לתקופה של הרחמים. שכל אחד יתחזק משהו שקשור לקדושה. כל אחד ברמה שלו, אנחנו לא יודעים מי רואה אותנו עכשיו, וכל אחד ברמה שלו. כתוב בדברי האריזל שחודש תמוז ואב, זה מכוון כנגד עין ימין ועין שמאל. וזה החודשים הכי קשה בשמירת העיניים. אז זו נקודה אחת למי שיותר ברמה יותר גבוהה. וזה בחורה בצניעות, כל אחד ברמה שלה. אבל יש עבירות שאדם עושה עבירה ומגלגלים עליו בלי סוף דברים, כמו צניעות. היא הלכה פעם אחת בלי צניעות, נהנתה פעם אחת. גם, לא יודע, זה הענה הזאת, אבל נהנתה פעם אחת. העלתה תמונה אחת לא צנועה. אין לך מושג כמה אנשים נכשלו. אז עבירה אחת מול אלפי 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 הכשלות. אין לנו מושג כמה נכשלים, כמה נופלים, כמה משפחות זה הורס. הגמרא אומרת שהייתה אישה מאוד יפה, קראו לה כעסה, למה? מי שרואה אותה כועס על אשתו. זה הורס גם אנשים בשלום בית, אנשים רואים את התמונה לא צנועה שלך, רואים אותך לא בצניעות, הרס שלום בית, הרס משפחות, לא יודעת מה עשית. שם ירחם לא שווה. ואחרון חביב הנושא של נגיעה. אנשים חפשים זוגיות, חפשים, ולא שומרים נגיעה לצערנו. בלי קשר לנושא הדתי שבנגיעה והברכה שיש בזה וכל הסייעתא דשמיא, כי כל הנושא של זיווג זה נטו הקדוש ברוך הוא. אז איך אתה רוצה שהקדוש ברוך הוא, אתה רוצה שהקדוש ברוך הוא יעזור לכם כשאתם מתחילים נגדו כביכול. אבל בלי הנושא הזה, כששומרים נגיעה, בוחרים מהשכל. בלי בלבול של רגשות, בלי בלבול של יצרה, נטו מהשכל, מתאים לי או לא מתאים לי, ורק ככה אפשר לבנות בית נאמן וקשר וקיים עד 120. השם יעזור שכל אחד ייקח עצמו משהו קטן ברמה שלו, ושהשם יאמר די לצרותינו, אמן ואמן. צעקת בני ישראל עולה לפניך מפני